יש ניסים כל הזמן על ניסיך ונפלאותיך שבכל עת, ערב, בבוקר, בצהריים. כל הזמן יש ניסים, אבל הם נסתרים. אתה לא יודע מה היה צריך להיות לך, מה תכננו עליך, מה זממו וכו' וכו'. יש שכנים שזוממים, יש מלשינים, יש מוסרים, יש כל מיני צרות. יש בעל הבית שרוצה לפטר ואחר כך חוזר בו, ואתה לא יודע אפילו שהייתה לו תוכנית להחליף אותך, רק הוא לא הסכים לבוא, אז הוא שאיר אותך. אתה לא יודע בכלל מה קורה. אף אחד לא יודע, אבל הכל זה ניסים נסתרים. אין רע יורד מן השמיים, מפי עליון לא תצא הרעות והטוב. בספר באר מים חיים הוא אומר, הקדוש ברוך הוא כל כך טוב, זה לא יאומן כי יסופר. לעתים הוא נותן השפעות לבנים שלו שהוא אוהב אותם מאוד, ומשפיע עליהם טובה. בשביל מה? בשביל ליטול אותם מהם. נותן לך מכונית נגיד, ולוקח לך אותה בתאונת total lost. אז למה הוא נתן? אם הוא נותן לך מתנה, למה הוא לוקח? הקדוש ברוך הוא גובה חובתו בטובתו. אתה נהיית חייב לו בגלל מעשים רעים? בשביל לא לקחת אותך, אז הוא יקדים לתת לך טובה, על מנת שאחר כך הוא ייקח אותה, ובזה הוא ייפרע ממך. במקום לפגוע בך, שמעתם כזאת טובה פעם? לא יאומן כי סופר. וככה הוא ממרק את העוונות. כמובן שמי שלא מבין את הדברים, מתעונן, מתמרמר, אבל מי שיודע להתבונן בדברים, מודה לקדוש ברוך הוא על החסד העצום והנפלא, שנתן לו השפעה כדי שיוכל לקחת אותה ולמרק עוונותיו, ולא יצטרך לייסורים נוראים. לא נברך את השם, אם הוא נותן לנו טובות ואחר כך לוקח במקום לקחת אותנו, לא עדיף? אז זה חסד גדול. אבל מי רואה את זה ככה? כי אנשים אין להם אמונה מספקת, והם לא יודעים בשעת הצרות להתחזק באמונה.